מזמור כף, למנצח מזמור לדוד. יענך אדוני ביום צרה, יסגבך שם אלוהי יעקב. ישלח עזרך מקודש, ומציון יסעדך. יזכור כל מנחותיך, ועולתך ידשני סלע. ייתן לך חלבבך, וכל עצתך ימלא. נרננה בשועתך, ובשם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משאלותיך. עתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו, בגבורות ישע ימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קרעו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני הושיעה, המלך יעננו ויום קוראנו.